הקהילה היהודית בצרפת היא לא רק הגדולה ביותר במערב אירופה עם כחצי מיליון יהודים, היא גם שימשה מודל להתערות של יהודים בחברה, מראשי ממשלה ושרים ועד אנשי רוח מובילים. בעשור האחרון משהו רע עובר על יהדות צרפת והיא הפכה לקהילה הכי מאוימת במערב. האם זה רק בגלל הקהילה המוסלמית הגדולה או שיש סיבות נוספות? אבי פזנר לשעבר שגריר ישראל בפריז, שלום. שלום בן. דוקטור שרה פיינברג, חוקרת במכון למחקרי ביטחון לאומי, ילידת צרפת, שלום שרה. שלום וברכה. זה לא רק ילידת צרפת, עולה חדשה מצרפת, נכון? נכון. טריה מאוד, נכון? מתי? כן, לפני שנתיים עליתי ארצה. אז זה כל הזמן טוב שבאת, הטיימינג לא משהו, אבל זה בסדר. אבי פזנר, דיפלומט מאוד ותיק, היית בהרבה מקומות, יש אפשר בכלל לענות על השאלה למה זה קורה בצרפת? כן, ענית על השאלה, אני חושב, בהתחלה, כשאמרת, אם זה בא כתוצאה מגידול הקהילה המוסלמית. כן, בפירוש, כן. יש, למרות שיש בצרפת גם אנטישמיות אחרת, אוקיי? יש את האנטישמיות הקלאסית של הימין, שמיוצגת נניח על ידי לפן, האבא, אוקיי? ואולי הבת. יש את האנטישמיות של השמאל הקיצוני, טרוציסקים, ירוקים, זה קיים. אבל הגל האחור הזה, שב-10-15 השנים האחרונות מכה, בקהילה הזאת של יהודי צרפת, זה בפירוש ובפשטות בגלל הקהילה המוסלמית העצומה שיש היום בצרפת. לא הייתי אומר מוסלמית, ערבית. זה ערבים, אוקיי? יש היום בצרפת, בין אף אחד לא יודע בדיוק את המספרים, כי בצרפת אסור לשאול את האנשים מה דעתם, איזה לא ממשתהם. יש הערכה שהם היום בין 10-12% של האוכלוסייה, שזה עצום. זה 8 מיליון איש, אולי 10 מיליון איש, לא, אף אחד לא יודע. אלקטורט זה, משמעותי מאוד שצריך להתחשב. דרך אגב, אם ראית את מסיבת הניצחון של פרנסואה הולנד, כשהיו שם בקהל, בקהל העשרות אלפים, רק דגלים של אלג'יריה, טוניסיה, פלסטין, סוריה, כן? אלקטורט חשוב מאוד, בוודאי. פי 10 או פי 15 מאלקטורט היהודי. היום מאוד קשה לפוליטיקאי בצרפת להיבחר, לאיזשהו תפקיד כנגד הקהילה המוסלמית הזאת, וזה הם מחשבים בזה. אז אנחנו עכשיו בכלל בפוליטיקה צרפתית, אבל האנטישמיות, אתה אומר, הגידול והבידול זה בעיקר הנושא של ערבים בצרפת. את זורמת עם זה? את מסכימה? או שזה יותר מורכב? אני חושבת שזה חלק מהתמונה, חלק מאוד נכון. רבים טוענים בישראל, אני שמעתי את זה הרבה, שכשנסיים את הכיבוש, אז הכעס הזה, התסכול הזה, השנאה הזאת ייעלמו. ואני חושבת שזה בהכרח לא נכון, כי המלחמה הזאת בסופו של דבר, זה לא מלחמה על פוליטיקה, זה מלחמה על זהות. וכמו שאבי פזנר אמר, זה מלחמה זהותית נגד צרפת, נגד האסטאבלישמנט הצרפתי, נגד הממשלה הצרפתית של פרנסואה הולנד ומנואל ולס. שנית, אם אנחנו מסתכלים על הגרפה של האלימות, של העלייה של האלימות נגד היהודים בצרפת, אנחנו רואים שזה התחיל לפני האינטיפאדה השנייה. זה התחיל ב-98 ו-99. בתקופה של שלום לכאורה. בתקופה של שלום, כשנוצר מוסד למתן פיצויים על ידי הממשלה הצרפתית לניצולי שואה. זאת אומרת שהקונטקסט המזרח התיכוני הוא רק תירוץ, והבעיה היא פנים צרפתית. זאת אומרת, זה קצת סותר את מה שאמרת. לא, אני דרך אגב לא מסכים לחלוטין, כן. עם זה שזה התחיל ב-98-99. היא לא אמרה, התחיל, היא אמרה, זה הייתה קפיצה, היה עליית מדרגה. הקפיצה, לא, לא, הקפיצה, שרה, הקפיצה, זה היה עם האינטיפאדה השנייה. זאת הייתה הקפיצה, כן. שהתחילו לשרוף בתי כנסת, להכות יהודים, להתנפל על קצבים יהודים, זה התחיל ב-2000-2001. תראי, תמיד, תמיד היו הזרעים האנטישמיים בצרפת. הרי לא צריך לשכוח את וישי במלחמת העולם השנייה, את המיליציות הצרפתיות האנטישמיות, כן? זה לא כל כך רחוק. אבל אני לא חושב שאם... אבל היום בפירוש דעתי, זו דעתי, את יכולה לחלוק, דעתי שהגורם העיקרי היום לאנטישמיות בצרפת זה הנוכחות הערבית המסיבית שמה. זה
חד וחלק. שרה, יש חיבור בין הימין הקיצוני האנטישמי, אולי השמאל הקיצוני גם, לבין המוסלמים בצרפת? בסוף זה מתחבר לאותה זרוע? זה חתונה מאוד מוזרה שהיא קיימת, וזה חלק מהישראליזציה של האנטישמיות, כן, זה נכון. אבל מה שמעבר התמונה הזאת של החיבור הזה, של המוסלמים הקיצוניים והימין הקיצוני והשמאל הקיצוני, צריך להסתכל על צרפת כולה. ומה שאנחנו רואים, הסטטיסטיקה אומרת שאין עלייה משמעותית של האנטישמיות, אבל הקונסנסוס שהיה קיים בשנות ה-90, קונסנסוס נגד האנטישמיות. ב-1990 הייתה הפלגה ענקית נגד חילול של בית קברות יהודי בקרפנטרה בצרפת, ובראשה עמד פרנסואה מיטראן. הייתה אחדות עם הקהילה היהודית, אחדות נגד הגזענות והאנטישמיות. ירדו לדעתי מיליון צרפתים לרחוב או משהו כזה, זה היה משהו ענק. נכון, עכשיו היום זה לא יכול לקרות. היא לא קיימת, למרות שהייתה עלייה ענקית של אלימות פיזית נגד היהודים. דרך כן, אגב, לשאלתך, האם יש חיבור בין הימין והשמאל? בין הימין למוסלמים אין חיבור. כי הרי הימין הוא אנטי-ערבי כמו שהוא, או חלקים ממנו הם אנטישמים. האנטישמיות של הימין הצרפתי גם נגד ערבים. גם נגד ערבים. שהם שמים, בוא לא נשכח. אתה יודע מה? אולי בראש ובראשונה. אולי בראש ובראשונה. היום אם תשאל מי שהצביע בשביל מרין לפן, מה... הבעיה הגדולה של צרפת. הבעיה הגדולה. הוא לא יגיד יהודים, הוא יגיד מוסלמים. בדיוק. יגיד לך, זה הערבים, זה המוסלמים. חד וחד. אבל בקצה הקשת הפוליטית השמאלית, כן יש זהות. כל האוהדים של הפלסטינאים, השמאל הקיצוני, אלה שאומרים שלישראל אין זכות קיום, זה לא רק אנטישמיות. זאת אומרת, זה קודם כל אנטי-ישראליות, שאצלם גולשת לאנטישמיות. הם אולי אפילו לא מרגישים בזה, אצלם זה כבר היינוח, אוקיי? אבל התופעה היא, למשל הייתה הפגנה אתמול בפריז, כן? גדולה, הפגנה גדולה. מי זה היה? 99% או 98% ערבים ומוסלמים, וראית בשולי ההפגנה טרוצקיסטים וחבר'ה עם דגלים ירוקים, הירוקים פתאום, מה להם ולזה? תגידי, שרה, זה יכול להשפיע בצורה יותר משמעותית על הפוליטיקה? זאת אומרת, למצב ש... שרי החוץ האירופיים לפני כמה ימים יצאו בקריאה לפרק את חמאס מנשקו. אם האלקטורט האסלאמי באירופה ילך ויגבר, גם זה לא יוכל לקרות. נשיא כמו סרקוזי לא יוכל להיבחר, נשיא אוהד ישראל. זאת אומרת, זה יכול לפגוע בנו מעבר לאנטישמיות גם ביחסים, יחסי החוץ? אין ספק שזה ישפיע על מדיניות החוץ של צרפת. למה? פרנסואה אולאנד ב-14 ביולי אמר משהו מאוד בסיסי, שהוא בעד שישראל תגני על עצמה, על ההגנה העצמית של ישראל, והיה סקנדל גדול בצרפת, לא רק בהפגנות, אלא גם במשרד החוץ ובמשרד ההגנה. אז אין ספק שזה כן ישפיע. אבל אני עדיין חושבת שלישראל יש הזדמנות, הזדמנות מאוד מעניינת. כמו שאמר פובליציסט צרפתי איוון רופיול בעיתון פיגארו, שאולי צרפת ואירופה יבינו שישראל היא המובילה בידע שלה, בטכנולוגיה שלה, בניסיון שלה, כיצד להילחם נגד האלימות העירונית של קיצוניים ששואבים השחתם מהג'יהאד העולמי. אני חושב שבקרוב בכל אירופה יבינו שאנחנו... מי הטובים, מי הרעים, ומה הפתרון לג'יהאדיסטים, ויבקשו מאיתנו עצות. חברים, זה היה מרתק, תודה רבה לכם. תודה, בן. תודה רבה. תודה.